שקיפות בדרום, איתנו יוסי אלי, אלון אביתר, חזי סימנטוב, מיד נהיה גם עם תמיר עידן, ראש מועצת שער הנגב, אבל קודם כל מתחילים איתך חזי סימנטוב, ועם הניסיון של ישראל לעצור את הירי הרקטי באמצעות סגירת מעבר ארז. תראה, ישראל הודיעה על צעד אזרחי נגד רצועת עזה בעקבות הירי הרקטי שהיה בלילה בין שישי לשבת, כאשר בשבת בבוקר מודיע מתאם פעולות ממשלה בשטחים על סגירת מעבר ארז ואי כניסה של 12,000 פועלים לרצועת עזה. צריך לומר שמדובר בצעד שאכן פוגע בעזה, אכן צעד שפוגע גם בחמאס, 12,000 פועלים שנכנסים לישראל, מביאים איתם, מכניסים לרצועת עזה, בין 35 ל-40 מיליון שקלים כן, בשבוע. פוגע כן, אבל השאלה אם זה מרתיע, חזי, מהשיחות שלך עם האנשים שמקורבים לחמאס, זה צעד שיכול לעשות את ההבדל? להערכתי לא, כי הצעד הזה גם לפי מה שאומרים ברצועת עזה ולפי מה שאומרים מקורבים לחמאס בעזה, הצעד הזה גם יכול להיות לו עניין הפוך. זאת אומרת, אם חמאס יצליח להכיל את הסנקציה הזאת, אז הוא יביא לכך שהיא תהיה תסיסה כלכלית ברצועת עזה, ואת הזעם הוא יוציא על ישראל. זה גם אחד מהדברים שמסתכלים עליהם ברצועת עזה. אבל אם אתה מסתכל על המדיניות הכוללת, צריך להסתכל על כל הצעדים הכוללים, ולא רק על צעד אחד ספציפי. נאמר רק שחמאס ברצועת עזה רוצה את המשך הירי, את המשך הטפטופים, הוא לא רוצה, הוא מונע עניינים רחבים, אבל זה העניין. אבל למצלמות חמאס אומר, הצעד הזה פוגע קשות, ישראל צריכה לחשוב פעמיים, הנה בחיר חמאס. ואנחנו נחדר עדופים מגבת, الاستمرار في التضييق وفرض الخناق على قطاع غزة وبخاصة إغلاق معبر بيت حنون لحركة حماس يعني أوصلت رسالتها لكل الأطراف بضرورة أن يدرك العدو الصهيوني بأن سياسة إغلاق المعابر والتضييق الاقتصادي والمالي على شعبنا الفلسطيني في قطاع غزة سيدفع الأمور نحو مزيد من التوتر والتصعيد טוב, נצטרך לראות בימים הקרובים עד כמה הצעד הזה עושה את ההבדל עם בכלל. חזי סימנטוב, תודה רבה לך בינתיים. אנחנו רוצים לצרף אלינו עכשיו את תמיר עידן, ראש מועצת שדות נגב, מועצה שספגה רקטות בסוף השבוע האחרון. שלום לך. שלום אלמוג. מה, סגירת המעברים, זה הפתרון לירי אל עבר העוטף לאורך כל סוף השבוע האחרון? כן, פתרון קסם שאולי רוצה למשוך זמן. בואו נסתכל על זה טיפה באיזו לוגיקה הכי סבירה שיכולה להיות. הרי מי שידע להפסיק גם את טרור הבלונים היה החמאס. מי שנענש כרגע במרכאות או שלא זה התושבים, שאנחנו כל הזמן שומעים מראש הממשלה וכוחות הביטחון שצריך להפריד בינם לבין ארגוני הטרור ולחזק את הכלכלה, ואולי זה יביא את השקט לפה. וכרגע אנחנו מצפים שסגירה של המעברים תיצור לחץ על החמאס. החמאס אם היה רוצה היה מפסיק את הירי, אז זה כנראה שהוא לא רוצה. ואנחנו ממשיכים לשחק פה משחק של נדמה לי. אנשים פה חיים על הגבול, דיברנו על זה הרבה פעמים, עם הרבה תחושה של ציונות ואהבת המקום, ואנחנו לא מוצאים את הפתרון, לא בממשלה הקודמת ולא בזו, פתרון אמיתי שבו בחירי החמאס וחבריהם ישלמו מחיר על הירי הספורדי, רק טפטוף הזה שאנחנו קוראים לו כל הזמן. וכרגע לדעתי זה סוג של משיכת זמן, שאולי להגיע איזשהו פתרון בלי ליצור תגובת שרשרת שאולי כל כך מפחדים ממנו. כן, דיברתם בסוף השבוע עם שר הביטחון גנץ, אני מניח שגם אמרתם לו את הדברים האלה, אז מה התשובות שקיבלתם ממנו, מגנץ? התשובות היו שמדינת ישראל ערוכה לכל תרחיש, דברים ששמענו הרבה פעמים. אני גם מזכיר לכם שהממשלה הזו ביום הקמתה אמרה שכל בלון יענה פה בתגובה מאוד חריפה. כרגע טילים נופלים, נפל טיל בסדרות בנס גדול שלא התפוצץ. גם השני נפל בשטחים פתוחים לא רחוק מהמקום שאני עומד בו עכשיו. והתגובה או שהיא רפה, או שהיא בכלל לא קיימת, וכרגע מחפשים פתרונות אחרים. כן, יגידו לך ראש הממשלה ושר הביטחון, אנחנו בתוך שבועות מאוד מאוד דרמטיים, רוצים לסיים את סיפור הרמדאן עוד כמה ימים, ואז אולי יחזור השקט כמו שהיה לך במשך 7 חודשים, אתה לא קונה את המדיניות הזאת? אני מזכיר לך גם בשנים הקודמות, כל הזמן יום העצמאות היה באוויר, והפסח היה באוויר, והחג הזה והחג האחר. הלוואי שחוסר תגובה הזו וההכלה הזו שנכשלה בעיניי כישלון חרוץ הוכיח את עצמה, אבל צריך תמיד לזכור שבצד שני הם מתחמשים ביכולות אחרות, ביכולות שיעמיד אותנו בסביבים הבאים באירועים לא פשוטים, וגם את הדבר הזה צריך לעצור. זה שעכשיו, אתה יודע איך אמר לי זה אזרח בשבת שפגשתי, אומר, אם תוקפים עכשיו מחסן שבו מייצרים רקטות, למה צריך לחכות שירו עלינו כדי לתקוף אותו? אם אתם יודעים שהוא קיים, תתקפו אותו כדי שלא ייצרו רקטות נוספות.
אמירה אולי שאין בה חשיבה מעמיקה, אבל היא אומרת, מתארת המציאות, נותנים להם להתחמש, נותנים להם שקט, נותנים להם כסף, מכניסים פועלים כל בוקר לפה, הכל טוב, בחירי החמאס יושבים בבתים, חוגגים את הרמדאן, ואצלנו בחירי הצבא ובחירי המדינה נמצאים בבונקרים ועושים התייעצויות איך מגיבים או לא מגיבים לאירועים החמורים האלה. תמיר עידן, ראש מועצת שדות נגב, תודה רבה לך. תודה רבה. יוסי אלי, אלון ביתר כאן באולפן כאמור. אלון, מה, האם צעד כזה באמת יכול לעשות את ההבדל, או שזה אמור להיות משהו הרבה הרבה יותר משמעותי, תקיפות משמעותיות, אולי אפילו סיכולים ממוקדים כדי להעביר את המסר, אין הבדל בין ירי לעוטף לירי למרכז? תראה, אלמוג, מלכתחילה, לא נחזור לקסם הראשון ושישראל אפשרה את כל הריטואל הזה, אבל מלכתחילה, המנוף הזה, האזרחי של אותם פועלים שנכנסים לישראל, ניתן בין השאר גם להקל על המצב הכלכלי, אבל גם כדי שתוכל לקחת אותו בחזרה. זאת אומרת, יש פה כלי שאתה יכול להשתמש בו כמנוף. עכשיו, האם זה יעיל או לא יעיל? תראה, בעבר, הצעדים שישראל נקטה נגד רצועת עזה על ירי היו כבדים הרבה יותר מאשר היום, יומיים, שלושה של פועלים. אני מזכיר לך את העניין של הדי, שזה הדבר הכי חשוב שהיה להם במשך חודשים ארוכים. סגירת כרם שלום לשבוע, שבועיים, זה היה בשעתו, הפסידו עשרות מיליונים, לא החמישה של היום. וזה לא עזר תמיד. זאת אומרת, השפעתו מוגבלת, יתרה מזאת. המחשבה שלנו שלחץ ציבורי יכול, פנים הזאתי, יכול להניע את החמאס לסגירת הנצרה, תרתי משקע, תרתי משמע, אני שם את זה במרכאות מאוד מאוד מסויגות וכפולות. תראה, בסופו של דבר, ישראל, אני להערכתי, צריכה לשנות חלק כמי, אני לא אוהב את המושג הזה, אבל כללי המשחק עם חמאס. תראה, חמאס המציאה איזשהו סטארט-אפ. הסטארט-אפ אומר, אנחנו, חמאס ברצועת עזה, שולטים בשלט רחוק ומסיטים ומבעירים מדורות, גם במזרח ירושלים, גם באזורים אחרים, אבל עזה מחוץ למשוואה. אני חושב שישראל צריכה לעשות הפוך. כלומר, ההתניות מול חמאס צריכות להיות כאלו שחמאס מפסיקה, מורידה את היד מהשלטר של ההסתה והנעת פיגועים ואלימות מעזה והוצאת עזה מחוץ למעגל הזה. אנחנו צריכים לשנות את העניין. היא נהנית מכל העולמות לכאורה. מצד אחד, גם מאפשרת ירי, ובוא נאמר, נודע על האמת, שלו חמאס רוצה... מאפשרת, פה אין ספק בכלל. עזה יכולה להיסגר טוטלית לעניין הזה. ראינו את זה שבעה חודשים. לחלוטין. זבוב לא זז ברצועה בלי שחמאס... טוב, בוא נלך למקום שבו הכל... ולכן אנחנו צריכים להכין לעצמנו, אלמוג, עוד כלים חוץ מהמנופה הזאת. אוקיי, בוא נלך למקום שבו הכל מתחיל, לפחות בשביל...